ערב טוב לצופים בבית, ערב טוב נדל, מנכ"ל ומייסד מתחם הפופ-אפ היחיד בישראל. יאללה, ערב טוב. אז בוא דבר ראשון ספר לי, מה זה בעצם המתחם הזה? תראה, אנחנו מתחם לשירותי פופ-אפ למותגים ייחודיים מעולמות העיצוב, האופנה והלייפסטייל, עם חללי מחירה ותצוגה. בנוסף לכך, אנו מארחים את מיטב ירידי המחירה הגדולים בארץ על בסיס חודשי, וכמובן שלקוחות המתחם שלנו כלולים באירועים כחלק מהשירות. כן, אבל לבוא עכשיו ולהקים חנות זה עסק די רציני, הקמות, שיפוצים, בלגן. תראה, המתחם שלנו מאפשר ורסטיליות מרבית עבור המותגים שרוצים להקים פופ-אפ בקלות ובמהירות באמצעות חללי מחירה ותצוגה מודולריים ומותאמים אישית, כך שניתן להתאים את החלל לצרכים המדויקים של הברנד שלנו. אוקיי, אבל נגיד שאני עכשיו עסק קטן שמפחד להתחייב בחוזה ארוך. וזאת בדיוק הסיבה למה אנחנו מציעים חוזים גמישים ולטווח קצר החל מפופ יומי, שבועי וחודשי וללא התחייבות, מה שמעניק לכם את היכולת להתאים לשינויים בשוק ובטרנדים, לנסות ולחדש בלי סיכון פיננסי גדול ולהתמקד בשיפור חוויית הלקוח, המוצר והמותג שלכם. אז אם אתם מחפשים פתרון גמיש ויציב עבור המותג שלכם, צרו קשר עכשיו ובואו נתחיל לייצר את החוויה שלכם.